זה גם מצלם! בשביל הכפית! יש כפית ולמה יש כפית. צלם את נאור! אחי, אל תיסע כזה מהר. אתה משוגע? למה אתה נוסע כל כך מהר? קרה משהו? דקה, חכי דקה. נאור. אין, אתם, לא סיימת את הנסיעה. קח, כפית. אחרי שההומלסית אכלה עם זה דייסה. תראה לי רגע. אחי, לא צילמת את הנפילה. כן צילמתי. זה פרצוף. אל תאכל את זה. יאללה, יאללה, עוד אחת.